שלום עליכם חברים יקרים, הפרשה, פרשת וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. מהמילה הראשונה הזאת בפרשה וישב, דורשים חז"ל דרשה ממש מזעזעת את עמקי הנשמה. אני אקרא לכם את המדרש על הפרשה, על מילת וישב. אגב, אני מזכיר שבפרשה הקודמת כתוב וישב עשיו בהר סעיר, עשיו הוא אדום. טוב, אולי אני אגיד כבר מה הכוונה ותכף נראה את זה במדרש. לשון וישב זה ישיבה, זה מנוחה, זה להפוק עם ההליכה, זה לא הולכים, לא רצים, לא הולכים, ישיבה, וישב. עשיו יושב, באמת המטרה, הפסגה של האנושות היא היום פסגת השאיפה האנושית, טוב, לא יש להגידכם, הוויקנד זה פסגת השאיפה האנושית המערבית, וגם כל המזרח כולו, כולם, הוויקנד, יש הוויקנד כבר יומיים, ואני מוכן לעבוד ולתרוח ולחוזה, תן לי את הוויקנד, את הסוטול שלי לשבת, וישב, לשבת, לא אשכח, שראיתי פעם במקום שבו אסור ללמוד תורה, את טיים מגזין, ושם ראיינו את בוש, הנשיא. והוא אמר ככה, יש לי ספינת, תיאזג, היחטה, ויש לי משהו כמו 16 או 17 חכות, ויש לי שני עוזרים בבית, לא, אני לא מכירים משרתים, כי הם עוזרים בבית, קרא את שמותיהם, זה איש ואישה, ויש לי כך וכך ילדים, לא זוכר כמה, וכך וכך נכדים, ושני כלבים, ויחתה, שחתה הוא לא אמר, אבל יחתה ו-16 חכות, מה, וילדים ושני כלבים ושני עוזרים וזה, מה עוד אדם צריך בחיים? כך הוא אמר, מה עוד אדם צריך? הוא לא בן אדם עם שאיפות אדירות, הוא כנראה גם לא מולטי מיליונר, יחתה, חכות, יושב, שתופס דגים, שני כלבים, כמה ילדים, וישב עשיו, בהר סעיר עשיו הוא אדום, אכל, שתה, ומלא, וויקנד. תשמעו טוב, מה חז"ל אומרים עליו, וישב יעקב, ביקש יעקב לשב בשלווה. שמעתם את העבירה הנוראה? אתם יודעים מה היה העונש על הוישב הזה? לא יאומן כי יסופר. כך בדברי חז"ל, על הרצון, פירוש, חס ושלום, חס וחלילה וחס, מה מדובר פה? על יחטה ועל חכות? ללמוד 22 שעות ביממה, אולי שעתיים ביממה לישון, ככה גואל, אני לא משווה, כן, אבל הגואל היה ישן שעתיים ביממה, כל 6 שעות חצי שעה. כל 6 שעות חצי שעה, כל ימיו. 22 שעות ביממה ללמוד, בעמל התורה שאין כמוהו בעולם, לא נתן שינה לאפפיו, כשהיה 14 שנה אצל שם, בבית מדרש של שם, כי כתוב, וישכב שם, כשהוא בעצמת, שעד אז הוא לא שכב, ישן ככה בעמידה או בישיבה, תוך כדי לימוד, נמנם ככה, עמל אדיר ועצום, אבל, תשמעו טוב, מה קרה? קפת הרוגזו של יוסף, האסון הנורא והיום הזה, השם ירחם ושיגן. שימו לב, אני מצטט מדרש. אומר המדרש, אמר רב אחא, בשעה שהצדיקים יושבים בשלווה ומבקשים לשב בשלווה בעולם הזה, השטן בא ומקטרג, אמר, לא דיין, לא מספיק להם, שהוא מתוקן להם לעולם הבא, שהשלווה הזו מתוקנת לעולם הבא, אלא שמבקשים לשב בשלווה בעולם הזה, תדע לך שכן הוא, כך אומר רב אחא, יעקב אבינו, על ידי שביקש לשב בשלווה, וישב יעקב לשב בשלווה בעולם הזה, נזדווג לו סתנו של יוסף, סתן הניסיון הנורא של יוסף, וישב יעקב, לא שלבתי ולא שקטתי, לא שלבתי מעשיו ולא שקטתי מלבן, ולא נחתי מדינה, ויבוא רוגז. בא עליי רוגז של יוסף. אתם שומעים? אני
בבריחה מעשיו, בריחה מלבן, דינה, צרות, מלחמות, השם ירחם שיגן. היה איזה מחשבת ירור של די, דובר על יהודי, זקן, מלחמות על גבי מלחמות, די, טיפה למסור את החיים של התורה. מה? ביקש לשבת, ביקש, אבל לו מחשבת ירור, שבשלווה, מה? מה? מה רוצה בעולם איתנו? מביא כל רעיון. חברים, התשובה היא, שאנחנו באנו מלחמה הזאת להילחם, זה יסוד גדול מאוד. יסוד לא להילחם נגד הזולת, לא מלחמות נגד האויב החיצוני, כמו המדרש המפורסם שאותו זקן ישב וראה את אנשי הצבא באים מן המלחמה, אמרתם, אז גמרת המלחמה הקטנה, עכשיו המלחמה הגדולה. המלחמה האדירה והעצומה של ניסיון בלתי פוסק, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אומר רמי, משה חיים נוצאת, הוא מסעד השרים. האדם לא בא לעולם הזה אלא להילחם ולעמוד בניסיון. פירוש, אם אדם באמת רוצה למצות את המהות האנושית שלו, להיות מצב של בחירה, הזכרתי את זה בשבוע שעבר, למצב של בחירה בלתי פוסקת, בחירה רק אנחנו בוחרים, אין יצור בנו, לא המלאכים מלמעלה בוחרים, עושה רצונו לשמוע, עושה דברו לשמוע בכל דברו, לפני ששומעים עושים, המהירות של עשייה קודמת אפילו לשמיעה, אין שם בחירה. ולא מתחתנו, כל עולם החי, כל עולם צומח, אין שם בחירה. היצור היחידי בבריאה כולה, שזאת המהות שלו, הבחירה זה האדם. מצב של בחירה זה מצב של מלחמה. מה בוחרים בחירה? בין מה למה? סתם בין מכבי להפועל? זה לא בחירה. בחירה פירוש בין מה שאני, המהות הגופנית שלי, החומרית, רוצה. עכשיו הוא פגע בי, אני ארד עליו, אני לא מדבר על להקות, אבל הוא לקח ממני, הוא השיב לי רעה תחת טובה. לא תיקום ולא תיטור. כעסת, אתה רוצה זה? תולה ארץ על בלימה. תולה מי שבולם פי בשעת מריבה. בורא עולם מצווה. ואהבת לרעך כמוך. אבל תראה אותו, תראה כמוך. ואהבת לרעך כמוך. לא תיקום לתולה. תשנא את אחיך בלבבי. זאת אומרת, אני אתן את הדוגמאות, אחי. יומיומיות, אחי. אתה בבחירה בלתי פוסקת. פירוש במלחמה בלתי פוסקת. זאת אומרת שבאת לעולם הזה ללא הרף, להילחם, לנצח את מלחמת השם, להמליך את בורא עולם בעולם הזה, אתה עומד בין הבורא לבין העולם. הבורא מוריד לך מערכת של תיקון העולם כולו, תיקון הבריאה כולה, היא נקראת תורתנו הקדושה. התורה הקדושה, עם הוראות מפורטות על כל פרט הכי קטן, זכר עכשיו שריינתי, יהודי בשם יובל דיין, בן אדם צדיק, אז יש לו חוגים, הוא מדבר עם אנשים חילונים, הורות, זוגיות, גם הוא אומר, אני נותן ייעוץ בעסקים, בפור שייעוץ בעסקים, אני מלמד אותם, מראה להם מה התורה אומרת, על כל פרט הכי קטן בעסקים, אולי, וזה הוא אומר, מקרב יהודים, אמרתי לו, מה אתה מתכוון? אז הוא אומר, אני פותח להם שולחן ערוך, ואני שואל אותם, תגידו לי את בעיות שיש לכם בעסקים שלכם, ואני מראה להם שכל בעיה הכי קטנה, אם זה עם עובד, אם זה עם בוס, אם זה עם מתחרה, אם זה עם קליינט, אם זה עם לקוח, אם זה אשראי נגד מזומן, כל פרט הכי קטן, הכל כתוב בתורתנו הקדושה. אני מראה להם את הנגישות של התורה, הורות. באיזה בית ספר, באיזה מקום בעולם, לומדים מה זה להיות אבא, מה זה להיות אמא. אז אתה לא צריך ללמוד את זה, זה טבעי. הולדתי, נהייתי אבא, זה גם חתול יודע. באיזה מקום בעולם יודעים מה זה אהבה? אהבה, היסוד של כל הבריאה כולה. מי שיודע לאהוב ולקבל אהבה, לא רק החיים שם מאושרים, הוא נותן אושר ושמחה לכל סביבתו, אשתו, בניו, בנותיו, אביו, אמו, שכניו, חבריו, כל הסביבה. איפה לומדים מה זה אהבה? באיזה בית ספר, באיזה אוניברסיטה? היסוד של כל החיים. אנחנו עוסקים ביולוגיה ומתמטיקה וסטטיסטיקה והייטק ולואו-טק וכל אהבה. תורה שם מלמד אותנו יסוד כל היסודות. מה זה אהבה? לזהות את אויבי האהבה.
לא בזולת, בי. וזולת לזהות את אויב אהבה זה לא חוכמה, זה ודאי. אני אגיד לך למוכר, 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 למוכר. זהה את אויבי אהבה בתוכך. האמצעים לעשות את המלחמה נגד אויבי האהבה בתוכך. באיזה אמצעים? מי מלמד? אז התורה היא המערכת האדירה והעצומה. שבו מהוריד לנו כדי שנמליך את בורא עולם בעולם הזה. מה פרוש להמליך? כשאני עומד בניסיון, כשאני נמצא מצב הבחירה, כשאני נלחם, אני עושה את המלחמה הזאת, אז אני ממליך את בורא עולם. אני פועל לא לפי צו היצר, לא לפי צו השנאה, צו הרייטינג, צו הקנאה, צו התחרות. תראו באיזה עולם אנחנו נמצאים. אולימפיאדה, לא מזמן נגמרה אולימפיאדה. האולימפיאנקה, אני מזרח אירופה, יש ונקה, סטנקה, חנקה, יש גם אולימפיאנקה. האולימפיאנקה הזאת, כולה מבוססת, אני יותר טוב ממך. אני עומד על הגבוה ויש לי זהב, למה אני, מה עשית? רצתי, ביג דיל. אגב, IQ לא מעכב באולימפיאנקה, אסטרואידים מעכבים. אם ינסו בדם שלך אסטרואידים, אתה לא יכול לשלב באולימפיאנקה. אתה תתפסל, לא היה לכל החיים. אבל IQ אם נתת סתירה לילד או לא, ואם דיברת לא יפה לאשתך, ואם סנית את ההוא, את זה שמתחרה נגדך, זה לא מעכב. לא עושים לך מבחן שאומרים, אתה אוהב את זה שמתחרה נגדך? לא, אני שונא אותו, זה לא יעכב. אבל אני רצתי יותר מהר, אני הגעתי לפניו, קפצתי יותר גבוה, עשיתי יותר. העולם התחרותי, כל העולם כולו מבוסס על זה, זה טוב, זה בריא. זה תחרות, זה בריא, זה מוציא מן האדם, מוציא ממנו את הכוחות הכי טובים שלו, התחרות. ואחרי זה אומרים, תהיה אנושי, אל תצבור רייטינג ב... לא רוצה להיכנס לפרטים, בכמה אנשים פיתית, בכמה אנשים וזה, ואיך עבדת, מתחרה שלך בעסקים, והוא מתגאה גם, הוא יושב אחרי זה, איך עבדתי עליו? ואיך עשיתי לו תרגיל, והפוליטיקאי אומר, הוא בא אליי מהצד ההוא, אני נתתי לו את ה... ואני ניצחתי, ואני יותר טוב, אני יותר טוב. משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, הוא אומר לו, אני מטיל לך את התפקיד הכי גדול בתולדות האנושות, לך תוציא את עמי מצרים ותן להם את התורה, אתה תוריד את התורה, ואתה תיתן אותה, את התורה, לכן זה קרא תורת משה, זכות תורת משה עבדי. אומר משה רבינו, מי אני? אל מי אתה מדבר? אני אגיד פסוק, בי אדוני, שלח נא בי תשלח. אומר הרמב"ן על הפסוק הזה, אין לך אדם בעולם שאינו ראוי יותר מן השליחות. כל אחד, שלח נא בי תשלח. תשמעו טוב את הפסוק, זה פשט הדברים, זה לראשונים שאתה כוח ללמוד את הפשט. אין אדם בעולם שאינו ראוי יותר ממני, כל אחד גורף ביבים בפורטוגל, יותר טוב ממני. וזה, הוא אומר לבורא עולם, זה לא הצגה, זה לא נימוס. בורא עולם מסתכל עד עומק הלב. אתם מבינים לאן משה רבנו הגיע במלחמה נגד עצמו? לראות את שפלות עצמו ולהסיר עיניים לחלוטין מגדולתו. מהחוכמה שלו, כלום, לא מעניין אותו. יש לו תפקיד, מלחמה, שמירת המידות, אומר הגאון מווילנה. בא האדם לעולם הזה כדי לשבור את המידה שלו שבר עדינה, כל יום, כל רגע. אם אדם לא עושה, כך אומר הגאון, במשלי, וזה מופיע בספר שיש לי במשלי, בכותרת של הספר, במוטו של הספר, שמה שאדם בא לעולם הזה לשבור את המידה שלו שבר עדינה, ואם הוא לא עוסק בשבירת המידה הזאת, למה לא חיים? תשמעו טוב. שהחיים ניתנו לנו, זה כתוב כאן במדרש הזה. החיים ניתנו לנו, מה פה זה לשבור את המידה? להעמיד מול המידה הטבעית שלי, זה קינה, כעס, חמדה, תאווה, צחוק, ליצנות, שעמום, דכדוך הנפש, דיכאוני, נפול, אין לי כוח, כל הדרגות שאתם רוצים, כל הטבע האנושי. לשבור את המידה שעבר עדיין הבוד, להעמיד מול המידה הטבעית שלי את הרצון האלוקי. פירוש, מה אומר לי בורא עולם? אסור לך. תחת אשר עבדת, אתה שם אלוקיך בשמחה ובתור לב. אין רשות להיות דיכאוני, אבל אני כך, אין רשות. אין רשות להיות דיכאוני, אין רשות להיות נפול, אין רשות להיות דאון. שמחה, ואני רוצה להגיד לכם, מעובדות חיי הקטנטנות והזהירות. כמה פעמים ביום,
קורא לאדם פתאום, אין כוח, נפול, ללכת עכשיו להתפלל, ולעמוד במניין, ולפעמים אין מזגן, וזה באמצע הקיץ, ואת כולך נוטף מים, ולפעמים זה מניין בלי עין הרע, השתבח שמו, כן ירבו, צפוף, ועומד פה בן אדם, ופה בן אדם, ופה בן אדם, ופה בן אדם, ואתה עומד, אתה צריך להתרכז. ואז, אגיד לכם את הפטנטים הקטנים שלי, אני נזכר בגרעין תפוז, למדתי את זה מהרב שח, זכותו יגן עלינו. רב שח אומר, תאמין, אני מסתכל בקלמנטין, אני רואה את המורה עליו. גרעין תפוז עושה מאדמה 100 קילו תפוזים כל שנה. הגרעין שוקל גרם, בלי הגרעין יגדל פה, עץ תפוזים לא. שם גרעין, גרעין הזה מתפשט, לוקח אדמה, מתגדל והופך אדמה לתפוזים. שמעתם? תגידו לכל המדענים של נאסא, שאני בין טיל לטיל, בין המאדים לבין ונוס, אולי מאדים וונוס אותו דבר, לא יודע. ככה בין לבין טיל שעולה חצי מיליארד דולר או שני מיליארד דולר, יעשו כזה גרעין תפוז, תעשו לי במעבדה, אני כזה, שאנחנו עושים, ככה מוצאים אותו מהפה, כמה עולה כזה, תעשו כזה גרעין. ידעו לעשות כזה גרעין שעושה מאדמה תפוזים. אני נזכר בזה, ואני נזכר איך בנוי גוף, לא גוף, תא אנושי. מי עשה את זה? מי? אומר, זה הרמב״ם אומר את זה, תסתכל בו, אני מקבל כוח, אני עכשיו הולך על הרגליים שלי להתפלל מנחה, אני הולך, אני בוחר, אני רוצה, אני מנצח את הרצון של ללכת לישון, מנצח את הרצון שלי עכשיו לאכול, לשתות, לנוח, לשמוע מוזיקה, לראות כדורגל, אני הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אני מתפלל בשמחה כזאת עצומה, וידעת היום, ושבועות מלחמה עשיתי, ניצחתי. לא רוצה, יש כל יום מתחדשים במלחמות, והוא מבין עוד ניסיונות ועוד ניסיונות, זה מה שכתוב כאן. וישב יעקב, אתה מחפש את הפנסיונריות? שנייה, אני עוד פעם מדבר על יעקב אבינו, בחיר האבות, אבל השנייה שאמרה לו בראש, על הישב יעקב, לעשיו למתים, וישב עשיו בשעיר, יחתה, שחתה, 18 חכות, וויקאנד, מה עוד בן אדם צריך? יא פרייר, אתה עשיו, אתה רוצה את האדום האדום הזה, את העולם הזה, באנו לעולם הזה להילחם. אין מנוחה לצדיקים בעולם הזה. אין המנוחה לא פה ולא שם כתוב. למה שם אין המנוחה? הוא, איזה שכר, איזה עלייה בלתי פוסקת. אי לא ראתה לוקים זולתך, אי אפשר להבין, אי אפשר לתאר. היוולדות נצחית שכל שלב בה זה... זה בלתי צפוי לחלוטין מראש, כמו בלידה, בניית העניים ילידתיך, וזה אי אפשר לתאר, איפה זוכים בזה פה, איך זוכים בזה? במלחמה. הישב יעקב הזה, המבהיל הזה, ואז 17 שנה של צער ויסורים איומים ונוראים, של אובדן יוסף, לא מתנחם, המלחמה האיומה מכל. לזכור את זה כדי לקבל כוח, לזכור את זה כדי לדעת שהניסיונות שמתגברים עלינו כל יום, רגע רגע, שנייה שנייה, זה תכלית כל קיומנו כאן, זה לא אוי ואי, למה קרה לי עכשיו הצרה הזאת, עם הבנים, לא מדבר על ניסיונות, הנה יוסף, פתאום הבן הזה לא הולך בדרך השם, וזה לא רוצה, וזאת ככה וזה ככה, באנו לתיקון הזה, לא באנו להגיד אוי ואי מה קרה לי ולמה עליי נפל דווקא האסון הזה ותראה את ההוא כמה הוא שלב ותראה את זה שמר, הרי היום דיברתי עם בן אדם מהממסד העליון, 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 הוא בא אליי הבית בגלל איזושהי סיבה ויש שם מולי נפול אבל הוא חפוי ראש והתחיל לתפרט לי את הצרות ואת האומללות הפנימית שלו, חבל, הם לא אומרים את זה בתקשורת, הם לא מעיזים להגיד זה בתקשורת. תקשורת הם מאופרים ושמחים. אבל הוא ישר לפניי. אז אין ההוא טוב לו, וזה טוב לו. כל אחד עם החבילה שלו. ואני עם החבילה שלי, להצטער עליה, להיענח עליה, בשביל זה באתי לעולם. שבירת המידה שמפילה אותי מול הניסיון, שאומרת די, אין כוח, ואיך תצליח? ואיך עם הבן הזה? ומה בורא לא אומר? ואהבת לרעך כמוך? למה זה לא נוגע לבן שלי? לא תשנא את אחיך בלווה, למה לא נוגע את הבן שלי? לא תיקום ולא תיתור? קח אוויר, אולי הוא אנוס, אולי הוא לא יכול,
כמה זמן בורא עולם חיכה לך, ולא מדבר דווקא על בעלי תשובה. עם אנשים מבית ומלידה שומרי תורה ומצוות, כמה מחכה לנו עד שאנחנו נתקן מידה אחת בנו, מה אתה בא אל הילד הזה בטענה, מה אתה בא אליה, ותאיר את הפנים שלך, ותשליט את בורא עולם על הקשר הזה בינך לבינו. השותף השלישי שהוא המוליד, הוא אומר, בכל צירוף בעולם הזה יש משפיע, מקבל ומחבר ביניהם. הבן שלך עכשיו מקבל, אתה המשפיע, בורא עולם מחבר. כשאתה עכשיו ממליך בורא עולם כאן בינך לבינו, בינך לבין אשתך, בינך לבין השכן, כשאתה מחייך ואתה אומר, סליחה, אבל הצדק, אין צדק, סליחה, מוסיף היי לצדק, הופך את הצדק לצדקה, עומד במלחמה הזאת מול עצמך, מול עצמך, הניסיון הזה, המלחמה הזאת, תחליט כל בואנו לחיים האלה, וישב יעקב, אין, לישב מתאים הישב, לישב מתאים וויקנד, כשאנחנו למשל נחים בשבת, אני אומר וויקנד, כן, להבדיל בין תומעה לקדושת השבת, אז זה לא מנוחה שהיא סוטול ועזוב, זאת מנוחה שאני עושה את עבודת המנוחה. אל תגיד, זה לא סתירה, לא פרדוקס, מה פרדוקס עבודת המנוחה? אני נח בשמחה הכי אדירה בעולם, אני נח בידיעת המנוחה, בהבנת מה פירוש וינח השם, מה פירוש בורא נתנו את היום הזה, זה לא מנוחה של עזיבת התפקיד, עזיבת קיומנו בעולם, עזיבת הבחירה, עזיבת הבנית, עזיבת התכלית של קיומנו בעולם הזה, אלא הפוך, שיא התכלית. אני באתי עכשיו פה אל השבת הזאת, זה עבודת התעוררות פנימית הכי אדירה, זה מנוחה של שמחה אדירה, של אמיתית מנוחת החיים, מנוחה שאתה חי בה, לא מנוחה מן החיים, לא מנוחה אלא יחתה והשחתה ולעזיבת הכל ועזוב אותי עכשיו אני בוויקנד, אל תזלו, עזוב אותי, לא. עכשיו אני בפסגת כל השבוע כולו, נוראים ראשון בשבת, שני בשבת, הכל מתנקז אל השבת. מנוחה שהיא אחרת לחלוטין. מנוחת השמחה האדירה שהתחברות עם בורא עולם, לא שום סייג איזה התחברות זאת. בשיא האהבה, התנ"ך, בשיא התחברות האהבה, התנ"ך, ואתה אומר, עזור אותי, בשיא התחברות התנ"ך, ואתה נמצא בפסגת שיא האהבה של העולם, זאת היא השבת. מביא את זה בתור דוגמה, שגם ברגע המנוחה כביכול, שלא נבין לא נכון את המנוחה הזאת, להפוק עם הישב יעקב, להפוק עם אותה, עם אותו יהור קטן של ישב, פירוש הדבר, עכשיו אני רוצה קצת, קצת, להיות פנסיונר, אין רגע של מנוחה, אשרנו, בתום חלקנו, אני גם אומרים לכם בתור תוספת, זאת סגולה לחיים, כי אם הגאון אומר שהחיים ניתנו לנו, על מנת לשבור את המידה, אז אם האדם עוסק בזה, ניתנים לו חיים, זה משני הצדדים של המשוואה, שווה. אז אם הוא עוסק כל הזמן בסיבה שלמענה ניתנים לנו חיים, היינו שבירת עמידה, עמידה בניסיון, שוב ושוב ושוב, ממילא הוא יקבל עוד ועוד חיים, שנזכה בזאת השם, לחיים ארוכים, של חיים של בלי ניסיונות, אסור לבקש ניסיונות, אבל בחיים של בחירה בלתי פוסקת, שהמלכת השם מול עולם הטבע, אמן ואמן.